קרנות הרגעת החתול. אגב, אתם יודעים שאם הבא, נניח עכשיו היא חוזרת, במצב כזה, עלול להיות פה לא נעים. לנו? אם היא נכנסת בקטע של להגן על הגורים, עלול להיות תוקפנית. על אלינו? כן. אם היא מאיזושהי סיבה תראה בנו איום, יכול להיות שתבוא ותיקח אותם ותלך. יכול להיות שתבוא ותקישב. יכול להיות שתבוא ותתיישב. אתה יודע איזה יפה זה יהיה לראות את המפגש ביניהם? הם יקפצו עליה. הם יקפצו עליה. כן, איך המודים. אתה יודע, הם כבר בגיל שאם היא צדה, הם יונקים הרי. גל, תקשיב, תצלם את זה. תפסיק צנח, אתה חד שמנדרי. יואו.
איזה חמודי. יו. Mm-hmm.